מעניינת של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, זו התרומה שלו, והוא מצא משהו מעניין ביותר, הוא מצא את פסח שני, היום בערב כמובן, ומדרש חזל, עתיק נמצא מוספן בדיוק בפסוק עליו, כלומר על פסח השני במדבר. חשוב לדעת שהגמרא במסכת סוכה מביאה את מחלוקת רבי יוסי הגליל ורבי עקיבא, העוסקת בפירוש הפסוק, והיה אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, זה במדבר תתיה. וכמובן שהשאלה מי היו אותם אנשים טמאים, אז יש דעות שזה היה יוסף, אלה שנטמאו ליוסף, ודעה אחרת שהיו אלה מישאל ולצפן שנטמאו לנדב ואביהו שנשאו אותם, ואף על פי שהאש שרפה אותם, השלד מטמא. בכל זאת, מה אנחנו רואים פה? דבר ראשון פה את הסיפור, והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, והקרבו לפני משה, לפני אהרון. הסיפור ידוע, שאז הקדוש ברוך קיבל את נתן את התשובה, ואמר שכן, יכלו לעשות פסח שני. עשה אומר הפסדק אחרים, שזה בעצם זה השורש של תורה שבעל פה, שאנשים, כן, הם יכולים לעורר, להביא, חלקים חדשים, כן, בחנוכה, ובחרים פורים, אבל הנה, יש לנו פה, גם שהביאו חג פסח שני, בכל זאת, מה רואים פה עוד? אז רואים פה, בתוך זה את השם, של מישאל, כן, מישאל, וכפי שנראה למטה, על השמות האלו, המילות מפתח לפי הצבעים, מישאל מופיע, כל 11 אותיות, שזה דילוג מינימלי בספר במדבר, אליצפן, דילוג מינימלי גם של ספר במדבר, ופסח ב', כלומר, פסח שני זה דילוג מינימלי בכל התורה כולה, וכל יהודה לדיעה מופיע כל 44 אותיות. אז עכשיו נראה איפה אליצפן, אז אליצפן רואים פה, אליצפן מופיע פה, ו... התאריך של פסח שני מופיע, י' אייר, ומה שמופיע פה גם, בתוך הפסוק, ממש עושה פסח להשם, בחודש השני, וב-14, כן, זה פסוקים, ובתוך זה מופיע, כפי שהוא אומר פה, כן? מופיע פה פסח ב', אז אפשר לראות פה פסח ב', מה פסח שני? וההופעה הזאת, כפי שאמרנו, מאוד מעניין, זה בספר אחד במדבר וגם בפרק אחד, בדיוק בפרק שמדבר על אנשים תמאים שביקשו להקריב את קורבן פסח וקיבלו אישור, קיבלו את פסח שני. כן, טבלה מעניינת ומשמעותית, במיוחד היום בערב פסח שני, ועשינו גם טבלה אחרת על פסח שני שקשור ליוסף, דברים מעניינים שתראו גם שעשיתי פסח שני בקודם בתורה, אבל זה טבלה מאוד מעניינת, מעניינת שמופיעה באמת בדילוגים רק 46 אותיות בשורה, כלומר זה מאוד משמעותי, מה גם ששניה, גם מישאל מופיע וגם אליצפן, הרבה אותיות, שני מינימלי בספר במדבר, שזה גם כמובן מאוד משמעותי. ופסח ב' שזה מינימלי בכל התורה כולה, והתאריך ממש ליד י' אייר. כן, טבלה מעניינת, משמעותית, ועוד פעם מלמדת על היסוד שהכל נמצא בתורה, שהייתה בלופרינט של הבריאה.